אני נולדתי בקיבוץ, והוריי, סבותיי הגיעו מרוסיה בתחילת המאה והיו בין החלוצים הראשונים של ארץ ישראל, מאוד מפוארים, מאוד ידועים. בית ספר תיכון כבר למדתי בעיר, ולקראת סוף בית ספר הצטרפתי לקבוצה קטנה שכוונת ההתאגדות שלה הייתה הרצון של נער מתבגר לתקן עולם. אז אני הצטרפתי לאותה קבוצה באותו הצורך שלי לתקן עולם, לדעת, הייתה לי שאלה ברורה, בשביל מה אני פה נמצא בעולם? בשביל מה אני צריך, למה אני צריך להצליח, כן? יש חברה מסביב, יש הורים, יש מורים, יש חברה קרובה, תנועת נוער. מה נדרש ממני? למה אני צריך להצליח? ציונים טובים בבית ספר, להיות חבר'ה, מה נדרש, ממה נכון? באותה קבוצה, אותם השאלות שהיו לי בשביל מה אני חי פה בעולם, לא קיבלתי ונפרדתי מהם, אנשים מאוד נפלאים, נפרדתי מהם כשהלכנו לצבא, ואחרי הצבא נסעתי לאמריקה ולמדתי, לא הרפאתי מאותה שאלה שלי, מה ענייני פה בעולם. אחר כך חזרתי לארץ והתחתנתי עם אריק איינשטיין, ונולדו לנו 2 בנות, ועדיין אני מחפשת את אותם השאלות שלי, מה ענייני פה בעולם, מה נדרש ממני, מה הטירוף הזה שפה בסביבי ואני צריכה לקחת בו חלק. בכל דרך חיפשתי, למדתי וקראתי ונפגשתי ושאלתי והתרגשתי וסערתי, עבדתי בכל עבודה שהכישורים שלי מאפשרים לי, אולי זה, כן, אולי זה, אולי פה אני אגשים את עצמי, אולי פה אני אגשים את עצמי. והנה אני כבר בסיפור, הגעתי מעל גיל 30 והגעתי בעצם למסקנה שאין בן אדם יותר חכם ממני שיכול לתת לי את התשובה בשביל מה אני פה, בשביל מה אני חי. ולא מדובר באמונה, כולנו מאמינים, כולם מאמינים. גם הלא מאמינים מאמינים, גם האתאיסטים מאמינים בלא מאמינים. כולם מאמינים, הרי בן אדם צריך להיות, זה בלתי אפשרי לא להאמין. אבל כשאתה לא יודע מה העניין, אז האמונה פורצת לכל מיני תחומים אחרים לגמרי מהעניין. וכמו שחשבתי שאין בן אדם שממנו אני אוכל ללמוד את אותה חוכמה, מה סיבת החיים, בשביל מה אני פה, החלטתי שאולי האדם מגיע לעולם בכדי, בדרך חייו, בניסיונותיו, למצוא את הדרך איך צריך לחיות. הנה אני רואה מסביבי, איש ואישה, משפחות, זה לא נראה נכון. יש פה איזשהו קצר, אני לא רואה אף משפחה מסביבי המתקבלת על הדעת. לא יכול להיות שזה המצב, זה לא מצב טוב, חשבתי. אולי, מי אמר שזה 1 לאחד? למה לא אחד עם כולם? למה לא כולם עם כולם? עובדה שבאותו מצב זה שמתאהבים, יש איזה שיעור מצב של יפה, של משהו מרומם, זה לא מחזיק מעמד. אז זה היה, כן, מסוג הניסיונות שאני בהם, כמובן שזה בלתי מתקבל על הדעת, זה סתירות לחי ללא התקדמות, אין תשובה, אין נכון. בקיצור, עברתי את כל מסלול הניסיונות האפשרי, שתיות, חיי לילה, שינות בוקר, ושוב אחרי תקופה של 10 שנים, הגעתי שוב למסקנה שלא זה יקדם אותי וזה לא יפתח לי, הניסיונות שלי, החיפושים שלי באופן מעשה חיים, לא זה פותר לי את השאלות שלי. והגעתי שוב למסקנה חדשה שבעצם העולם שמסביבי, עולם מפואר מסביבי, אלא שבתוך הפאר הזה יש קלקול אחד שאי אפשר להבין אותו. הקלקול הזה הוא הבן אדם. הבן אדם הוא באותו זמן, לפי הבנתי, יצור שלא מתקבל על הדעת. בהיותו כל כך יפה, כל כך מפואר, כל כך חכם, ותמיד עושה את הפך הבנתו, כן, במקום להיות בעד השני, אני תמיד נגד השני. תמיד זה, ועם המסקנה הזו, עם המסקנות שמסביב לזה, התחלתי להתרחק מסביבתי או מחברה ולהסתגר פחות או יותר בדלת אמותיי.
הנה בסיפור אני כבר מעל גיל 40, וידידיי לאורך ה-15 שנים האחרונות שאני מספרת בסיפור הם משפחת אורי זוהר. והידידות שבינינו הייתה מאוד עמוקה, יומיומית, של הרבה שעות ושל הרבה שותפויות, של חיפושים ושל התלבטויות ושל שמחות ושל עבודה. והנה יום אחד אורי זוהר נסע לירושלים באיזה אירוע, איזה חגיגה, איזה חתונה או משהו, וחזר אלינו אשתו ואני, שאנחנו חברות מאוד קרובות, ואומר לנו, תשמעו, אני פגשתי איש מאוד מעניין, מאוד חכם ומאוד מלומד בכל חוכמות העולם, והאיש הזה, הוא אומר, הוא דתי. ואני חושבת, נו, איזה שיגונות עכשיו הוא מביא לנו, איש דתי. אבל מה זה גם משנה? פגשנו אנשים. אבל הוא התחיל לנסוע אל האיש הדתי הזה פעם בשבוע, והנה מהר מאוד הוא נוסע פעמיים בשבוע, והנה הוא נוסע יום, והוא לומד עם האיש החכם והדתי הזה, והחודשים עוברים, והנה שנה עוברת, והאיש לאורך השנה משתנה פה ושם, פה ציציות מתנפנפות לו מתחת למכנסיים הקצרים האלה, הרחבים, ויש לו סיר נפרד בבית. אבל עדיין, גם זה לא כל כך ענייני, אני לא אשתו, אנחנו מאוד מקורבים, אבל זה לא... אבל אחרי שנה, באחת הפעמים שהוא חזר מירושלים, הוא אומר לאשתו, תשמעי, אני חוזר בתשובה, ואין לי ברירה אלא לעבור לירושלים, ואני עובר לירושלים, ואני ממש מאוד מבקש ממך שתבוא איתי. אבל אם את לא תעשי צעד איתי, אין לי ברירה, אני הולך, אין לי ברירה. ובאמת הבעיה הייתה שלה, שאנחנו היינו יותר דומות מאשר, כן, בכלל לא היינו במצב היא הייתה יותר קרובה להבנתי מאשר להבנתו, אבל השיקולים שלה היו שיקולים שלה, ובאמת החליטה שהם עוברים לירושלים, ותוך כמה ימים הם עברו לירושלים. כמו שהתבטא מדבריי, דעתי על דתיים באותו זמן, לא דעתי, אלא אמרתי, דתיים זה... חס וחלילה אני לא חושבת את הדברים היום, אבל אז אמרתי אותם וידעתי שהם ככה, אלה הפרימיטיביים האלה, הפנאטים האלה, האחורי ישראל האלה, שלפי הבנתי הייתה הבנתם הפוך מכל היגיון, ממש עובדי אלילים, מי יעלה בדעתו, בן אדם תרבותי, מנשק ספר, אפילו ספר הספרים, למדתי שזה ספר הספרים, כן, בכל חיפושיי לדעת מה ענייני פה בעולם, לא עלה בדעתי לחפש ביהדות, כי לפי הבנתי ידעתי יהדות, כי לומדים בבית ספר ולומדים תנ"ך הרבה מאוד, ואת כל השקפת היהדות והיסטוריית היהדות, ולפי דעתי לא היה לי תחום פה לחפש, והנה הם עברו אל השחור הזה, תחום שאין בכלל להתקרב אליו, והבנתי שפשוט האנשים התחפפו, מה שנקרא, או ירדו מהפסים. וחשבתי כך חודש-חודשיים, והם התיישרו, ואני מכירה אותם, אנשים מאוד חכמים, ויבינו את המציאות ויחזרו. אבל עבר חודש-חודשיים ושנה-שנתיים, ואנשים תקעו יתד, ובעצם הדו-שיח בינינו נפסק, חוץ מטלפון חודשי שחברתי היקרה הייתה מטלפנת, מה נשמע, מה שלום הבנות, וזה הכל. מפעם לפעם ביקור בירושלים, שמחה, ברית, בר מצווה. והנה אחרי שנתיים באחד הביקורים בירושלים, זה היה בחג הסוכות, ומאחר והייתי מנותקת מחברה וחבריי אלה היו מאוד חסרים לי, גאה בתוכי גל של כעס, ואמרתי, פתאום יצא לי בסוכה, כן, מה זה נקרא, חברים, קמים, גמרנו את העסק, נחתך העניין שלום על ישראל. זה לא, חבר הוא דבר יקר מציאות, שומרים עליו. אמר לי, ידידי אורי, את רוצה לדעת מה אנחנו עושים? אמרתי, מאוד אני רוצה לדעת. אמר, טוב, קחי ספר תקראי מה אנחנו עושים. אמרתי, מה למשל? אמר לי, את יודעת מה? ככה הוא חשב רגע, אמר, קחי קיצור שולחן ערוך.
וכך אני רצה, חזרתי הביתה, את תל אביב, אני רצה, קניתי לי קיצור שולחן ערוך, ואני פותחת את הספר, ודף ראשון, קום קערי לעבודת הבורא, ובחורף היצר מפתה אותי מתחת לשמיכה, עוד 2 דקות, עוד 5 דקות, לא לצאת מהשמיכה החמה, והדברים היו לי מוכרים, וזה נשא חן בעיניי, אבל ככל שהתקדמתי אני רואה דף שלישי ורביעי, אני לא, על מה פה מדובר, מה העניין פה? ושוב הבנתי שאנשים, כן, קיבלתי כביכול אישור נוסף, משהו פה לא בסדר. ורק אחרי שנה חברתי באותו טלפון החודשי, טלפנה לי, זה היה בקיץ, בחופש הגדול, סוף החופש הגדול, והיא אומרת לי, תשמעי, יש בית הבראה, אני מבקש ממך ללכת לבית הבראה, משהו יוצא מן הכלל, ולא סתם בית הבראה, כזה שמדברים על החיים כמו שאת אוהבת. אמרתי לה, תראי, אין לי יותר כוח לדבר על החיים, אין לי בכלל כוח לבני אדם, לא לשבת, לא לברבר, לא להתפלסף, לא בשבילי. אמרה לי, את יודעת מה? רק תצאי מהבית, שנים לא יצאת מהבית, תצאי, תנוחי, תשני, מה שאת רוצה תעשי, מה אכפת לך? ועל ידי ביתי הקטנה ב9, כן, אמא, בית הבראה, כמו כולם, פעם אחת, כמו כולם, בית הבראה, וביתי הגדולה הייתה קרוב לגיל 17, כבר תכננה לטיול לחוץ לארץ, כמתכונת ארץ ישראל, והטלפון, והיא סוערת וגועשת בטלפון, את מוכרחה ללכת, ואיכשהו יצא לי מהפה, את יודעת מה? נלך לבית הבראה, מה יש? וכך ארזנו חפצים, הקטנה ואני, ובעלי לשעבר ארגן לנו חבר עם אוטו, ואנחנו יוצאות שתינו לבית הבראה, וביתי הגדולה לחוץ לארץ, ואנחנו נוסעים בדרך. בערך אותו בית הבראה היה ברכסים, על יד כפר חסידים, ומרחוק כבר, זה 2 נסיעה, מרחוק אני רואה היעד שלנו, כן, אותו בית הבראה, אני רואה, זה לא בדיוק בית הבראה בנורמה הרגילה, זה מבנה, זה משהו מוסד, אבל מה זה כל כך חשוב, כן, ואנחנו מתקרבים, זה היה עוד מעבר לגבעה, מתקרבים ואנחנו מגיעים אל הפתח, והפתח בזיכרוני, מדרגות רחבות, ומהפתח מגיח ממלודוס קטן ושחור משחור, פאות וכובע, והוא בא לעזור לנו לצאת זה ולהסתדר. אני אומרת, ארי, זה בעלי לשעבר, ארי, זה לא בשבילי, הביתה. אני במקום הזה 5 דקות לא נשארת. אמר לי, תראי, כבר הגענו, כבר נסענו, תישארו, לא יהיה טוב, תרימי טלפון, נבוא מחר, נאסוף אתכם. וכמו שהוא אומר לי את זה, אני אומרת, אנחנו נראה לדתיים האלה, עומדים עם קתדרות, עם ספרים, נעשה חזית של חילונים, לא יעבדו עלינו. אני אומרת, אנחנו נשאר. וכך אנחנו יורדות ומסתדרות, זה הלא בית הבראה, צהריים, אוכלים משהו, ופגישה ראשונה בשעה 4, כמו שאמרתי, אם אפשר להבין, הלא זה אותו בית הבראה שאני מבקשת מכם ללכת, או ממי שיעלה בדעתו, סימן שאלה. אוכלים, נפגשים ונפרדים, כן, ילדים בקייטנה, והמבוגרים הרצאה. ואנחנו נפרדות כל אחד לתחום שלה לבדוק במה דברים אמורים, ואם אנחנו פה בכלל נשאר. ואחרי 1.5 שעה אנחנו נפגשות, היא אומרת, אמא, משהו נפלא, נשארים, חגיגה. אני אומרת, באמת, תראי, איש מאוד נבון, אבל אין לי כוח לדברים האלה, אני לא רוצה לשמוע יותר חכמים. אבל חוץ מזה, 1 שעה, כן, ייגמר היום, עוד לא נגמר אפילו היום, נחליט אחר כך. ושוב פעם ארוחת ערב, ושוב אנחנו נפגשים, פגישה שנייה בשעה 7. ההרצאה שנייה נקראה לשון הקודש. לשון הקודש, הרצאה מאוד מופלאה, העביר את זה הרב צבי ענבל, והנה ההרצאה הזו ערכה בסביבות 4 שעות, ובמתכונת שאני לא הכרתי דיבורים, כן, זה פעם ראשונה, אני רואה בפניי עומד בן אדם, ולא אומר, אני יודע, כדאי לכם לעשות מה שאני אומר, אני חכם, אני יודע, תעשו מה שאני מבין. פעם ראשונה אני רואה אסמכתאות לנגד עיניי, ורק אני צריכה להחליט מה אני רואה, כן, אני רואה דברים, ואני צריך להסיק את המסקנות.
בקיצור, באותה הרצאה, בסוף אותה הרצאה, אני, ברוך השם, חזרתי בתשובה. ואיך קרה לי המהפך הזה, ואיך קרה בבת אחד, ובקיצור רב, מה שמעתי שם, בתקווה שמי שצריך לשמוע, ישמע את הדברים מהמקור, לא כמו שאני אומרת, אני יודעת, אני שמעתי, כדאי, כן, כל אחד ישמע בעצמו וידע במה דברים אמורים. עם הידיעה הזו הלכתי עוד יומיים מבולבלת ונבוכה, ועם דמעה ועם בדידות, ובסוף היומיים תפסתי את הראש, אמרתי, ברוך השם, שמחה גדולה ירדה עליי. לא מדובר פה בגן עדן. זה לא חיים קלים, חיים שיש בהם מוות וחולי ושכול וכאב, זה לא. אבל כשהבן אדם יודע שיש לו כיוון, שיש לו סיבה, למה הוא נמצא פה ויש על מי לסמוך, זה שמחה גדולה מאוד. אי אפשר לשער את גודל השמחה שיכולה לנחות על בן אדם בגילוי יש על מי לסמוך, וזה אמת, זה לא סיפור. כן, מישהו היה בא קודם ואומר לי, יש משיח, מלאכים, יבוא המשיח. הייתי אומרת, טוב, אתה במחשבותיך, אני במחשבותיי, משיח זה משהו. לדעת שיש משיח והגאולה בפתח וחובה לעשות תשובה. לא יכולה להיות שמחה יותר גדולה מזה. 3 תשובות עיקריות קיבלתי בתום אותו העניין. עוד לא, כמובן שאז הדברים לא היו ברורים כמו שהם מסודרים לי בפה עכשיו. תשובה ראשונה בעניין היותי יהודי, זו שאלה שלא היה לי נוח להתעסק בה. מה, אני יהודי יותר טוב מלא יהודי? איש טוב הוא איש טוב, אבל מה זכותי היותי יהודי? מה, אני יותר טוב מאנגלי, מצרפתי, מאמריקאי, מערבי? מה פתאום? ברוך השם שאנחנו יהודים. אין לשער את גודל הזכות שנפלה לנו, שנפלה בחלקנו להיות יהודים. רק יהודי הוא בר חיים, רק יהודי יכול לזכות בחיים. הכל יש אסמכתאות והכל דברים מרתקים ומעניינים עד אימה. אז אני רק את ההתרשמויות שלי. השאלה השנייה, עניין ארץ ישראל. גם ארץ ישראל זה היה דבר לא ברור. בדור שלי עוד הייתה נטעה בנו האהבה לארץ ישראל, מה שנקרא, עברנו, חרשנו ברגל את הארץ, ואני לא יכולתי להבין אף פעם, מה קושר אותי פה למקום הזה? מה, האדמה? אני איש העולם, אני אשב במקום שאנשים נחמדים. אני אהיה קשור לחומר לאדמה? והנה זה מושך אותי, שבהיותי לא פה, שבהיותי חילוני, בהיותי באמריקה, געגועים איומים. אף בן אדם לא היה לי פה להתגעגע. לא סתם מקום זה ארץ ישראל. מקום שהשם אומר, מגנזי בררתי לכם את הפנינה הזו, מקום מיוחד. מקום שקדושה עליו. ובכדי לבוא להיכנס בקדושה, צריך להתכונן לקדושה. כמו שנכנסים לחדר נקי, צריך לנקות את הנעליים, אחרת מלכלכים את הרצפה או כל דבר. וכתוב לנו בכניסתנו לארץ ישראל, בימי יהושע, אל תלכו בדרך הגויים. אל תלכו בדרך הגויים, רק את זה אל תעשו. הארץ הזו תקיא אתכם. ואנחנו בדרך הגויים, והארץ קעה אותנו, ושוב חוזרים והארץ קעה אותנו, ואנחנו עד היום בגלות, ועד היום דמוקרטיה, עניינים, בטיח, בגדים, אמריקה, רק להיות כמו הגויים. זה ארץ ישראל. והנקודה השלישית, יש לי פה תפקיד. לא סתם אני פה בעולם. ומה תפקידי פה בעולם? ואיך אני אסביר אותו למי שלא יודע בכלל שישנו השם המנהל את העולם? שהתפקיד שלי פה בעולם הוא לעבוד את השם. אז בקיצור, מהי עבודת השם? עבודת השם היא המלחמה של הטוב ברע. והנשק להילחם ברע הוא קיום המצוות. והמגן מפני הרע הוא קיום המצוות.
ובזה מסתכם העניין. ולא מדובר בלקיים, אלא לדייק ולדקדק. עד חוט השערה. קיום המצוות הוא דבר השם. בשביל זה באתי לעולם. כמובן הדברים לובשים גוף ומעניינים ומרתקים ומשמחים. כן, בהתחלה חשבתי, מה נאמר פה עול תורה ומצוות? איזה עול יש פה? זה שמחה. זה נפלא. היום אני יותר מנוסה. אני יודעת שזה קשה. קשה להתרכז. קשה לזכור תמיד לזכור שאני עומדת בפני השם יתברך. תמיד להיות דייקן ודקדקן. בורא עולם, זה שעשה אותי. ואומר לי בשפה המובנת לי, כתוב גם, שאני לא אשכח, שאני אוכל לחזור ולראות עוד פעם. אומר לי בדיוק מה לעשות. הוא אומר, אם זה תעשי, עם ישראל, אם כך תעשו, זה יצליח. לא תעשו, זה אבדון. כתוב בתורה, זה לא בלבך, אדוני הבן אדם. לא תדע איך לנהל את חייך. אני שמתי לך את השכל הגדול הזה בראש שלך ואת הלב להרגיש. אני אומר לך, הכלים האלה ישרתו אותך עד תגיע לירח. לא תדע לנהל את חייך. תעשה מה שאני אומר לך, תצליח. יכולה להיות שמחה יותר גדולה. תפריט מהבוקר עד הערב לדעת מדויק ולראות לנגד עיניי זה מצליח. ברוך השם, אני חזרתי בתשובה, וכן ביתי הקטנה, ואנחנו ארזנו חפצים, זה היה סוף החופש הגדול. היא נרשמה לבית ספר בית יעקב, ואני בית ספר חוזרות בתשובה, ואנחנו עברנו לירושלים ולשכונה דתית. ביתי הגדולה בינתיים חזרה מחוץ לארץ, ראתה אותנו במהפכה, אמרה גם אני רוצה לשמוע מה שאתם שמעתם, והלכה לסמינר הבא שהתקיים בסוכות. היא הייתה אז קרוב ל-17 ויצאה משם. אני מספרת כדי שיובן כמה שונה הסיפור אצל כל אחד, כמה הפתחים שונים לכל אחד. חובה לברר עכשיו. מי שיש לו סימן שאלה חובה לברר. אני מבטיחה שמחה אדירה, ואפילו לא עשית שום דבר, שום תפנית, לא מחייב אותך כלום. זה מעניין ומרתק. יצאה מהסמינר, אמרה, אני יצאה במבוכה גדולה, אמרה, זה לא בשבילי, אני לא יודעת, אני לא רוצה, אני רוצה לגמור בית ספר, אני רוצה ללכת לצבא כמו שלימדתם אותי, ובשום אופן התעקשה על הדברים האלה, נשארה בבית ספר שלה, גמרה בית ספר תיכון, הלכה לצבא, ובאמצע אחרי שנה שהייתה בצבא, התעוררו בה שוב השאלות, והפעם גם עם הדברים ששמעה באותו סמינר, והיא החליטה יחד עם חברה ללכת עוד פעם לסמינר דומה, וברוך השם נפקחו עיניה. נפקחות העיניים. קשה להסביר כמה זה מוזר. נפקחות העיניים. מה שהיה לנגד עיניי אני לא ראיתי. פשוט אי אפשר לצאת מחושך לאור. ממש ככה. ברוך השם היא חזרה בתשובה, ואחרי שהיא למדה בבית ספר חוזרות בתשובה, התחתנה עם הבן של אורי זוהר, וביתי השנייה ברוך השם גם התחתנה עם הבן של אורי זוהר, וכבר יש לי פה בתורה נכדים, השתבח שמו. אני מוכנה לענות על שאלות אם יש, ואם לא אני אסכם בשתי דקות, וזה עיקר הדברים שיש לי פה להגיד, ובהם חבוי כל העניין, מדויק ובהיר. הייתי יכולה רק את זה להגיד. חזור והגד, רק את זה, חזור והגד, בלי סוף. מוכרחים ללכת לברר. מוכרחים ללכת לברר. לא להחמיץ את הדבר הזה. הדרך הטובה ביותר, כמו שאני מנסה להגיד, ללכת לסמינר. זה לא מחייב. אבל יש כאלה יש להם התנגדות נוראה, איזשהו פחד. מה שאני באה להגיד, בכלל לא לחזור בתשובה, אני לא את זה באה להגיד, אני אומרת רק לבדוק, אולי זה אמת, המקום לבדוק, את מה שאני מבקש ממכם לבדוק, זה בסמינרים שנערכים מפעם לפעם, והם מיועדים לכל המשפחה, עם ילדים, עם כל המשפחה, עם תינוקות,
בכל מצב זה בית מלון, זה ממש בית הבראה. כדאי ללכת. כדאי, זה הנאה גדולה, ואולי גם מגלים את האמת, זה נפלא. זה אומרים בתפילה, מי שמתפלל מכיר את זה, עלינו לשבח. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית. לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית. שלא עשנו כגויי הארצות ולא שמענו כמשפחות האדמות. שלא עשנו כגויי הארצות ולא שמענו כמשפחות האדמה. שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד ארץ. מושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינת עוזו בגובי מרומים. הוא אלוקינו אין עוד, אמת מלכנו אפס זולתו. ככתוב בתורתו, וידעת היום והשבות אל לבביך, כי השם הוא האלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית. שלא עשנו כגויי הארצות ולא שמענו כמשפחות האדמה. שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד ארץ. ומושב יקרו בשמיים ממעל, שכינת עוזו בגובי מרומים. הוא אלוקינו אין עוד, אמת מלכנו אפס זולתו. ככתוב בתורתו, וידעת היום והשבות אל לבביך, כי השם הוא האלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. לשאלות בכל הנושאים או להרשמה לסמינר אפשר להתקשר לפלאפון מספר 054-653-4476. 24 שעות של הרצאות מרתקות ניתן להאזין ברדיו אינטרנט www.radio24.co.il.
קראתיך, דרשתי קרבתך, בכל ליבי קראתיך. דרשתי קרבתך, בכל ליבי קראתיך, דרשתי קרבתך, בכל ליבי קראתיך. דרשתי קרבתך, בכל ליבי קראתיך, דרשתי קרבתך, בכל ליבי קראתיך. ובצאתי לקראתך, לקראתי הצעתיך, ובפילי גבורתך, בקודש חזיתיך. לקראתך, לקראתי הצעתיך, ובפילי גבורתך, בקודש חזיתיך. דרשתי קרבתך, בכל ליבי קראתיך. דרשתי קרבתך, בכל ליבי קראתיך, דרשתי קרבתך, בכל ליבי קראתיך. וצאתי לקראתך, לקראתי הצעתיך, ובפילי גבורתך, בקודש חזיתיך.